אך, איזה דברים אני שומע, אי אפשר, זה לא להאמין. כמה פעמים סיפרתי את זה בשיעורים שלי, על אותו זוג אצלנו באזור שהתגרש, זרק אותה, אמר לה, אני לא רוצה אותך, אני לא רוצה אישה פרוצה כמוך. את פרוצה, את לא אישה, את הרסתי את החיים. הוא אומר, לא עשתי כלום, את התחיל לקלל אותה ליד כל הילדים. אמרה לך, על זה שקראת לי ככה, אני לא אסלח לך, אני לא אסלח לך. מה מתברר? שהחבר הכי טוב שלו שלח לו סרטון של אשתו עולה לאוטו קטן קאיה. ובאוטו הקטן היה גבר שיצא לחבק אותה ולנשק אותה. הוא גירש אותה על זה. והתחילו לרוץ שמועות שהיא הלכה ועשתה. והיא מסכנה, מסכנה, חיה בשמועות שהלכה ואומרת, לא עשיתי כלום. כלום. הילדים קראו לה בשמות, הרסו לה את... כלום, מסכנה. שלושה ילדים לפח. לא רוצים לשמוע אותה. הבת הקטנה אומרת לה, אמא, מה? אמורים בבית ספר שאימא שלך, בגדה אימא שלך. לא עברו חודשיים מהגירושים. התחיל להיות לו תהייה לבעל, מה עשתה לי, לא עשתה לי, בוכה וזה, אומרת. ההוא החבר אמר לו, חכה, יבוא יום, אני אוכיח לך שלא סתם אמרתי לך, אתה תגיד לי תודה רבה שהצלתי אותך. לא עברו כמה ימים, יש לנו בחנות, באזור שלנו מגה, חנות, סופרמרקט מגה. אז שזה היה. הוא אומר, אתה לא מאמין! אני רואה את אשתך עם זה שאז נשקע אותו עם אותו אוטו. אותם פנים שצילמתי לך ושלחתי לך, הם עכשיו עושים קניות מחויכים פה במגה. הוא שולח לו, הוא אומר, נו, שלח. בינתיים הוא אומר, אני רואה עיגולים, אני רואה, לא נשלח. היא פותחת, היא רואה אח ש... הוא רואה שזה אח שלה מארצות הברית שלא היה פה 17 שנה. אח של אשתו. אסף אותה פעמיים לעבודה עם אוטו של אביס, של קאיה של אביס. אומר, זה אח שלה. אומר, מה זה אח שלה? זה הבחור שהולך איתה. זה פירק לך את הבית. אומר, מה פירק? זה אח שלה. היא לא מוכנה לסלוח לו אותה. זה לשון הרע. זה אין כף זכות. זה אין כבוד לבני אדם.